מי שירח בסמים לפני הבדלה, הנפש הכואבת מיציאת שבת כבר נרגעה, הוא השיב את הנפש, ולכן לא יכול שוב לברך על בסמים. אם לא, שהוא בא להוציא מישהו אחר, בני ביתו, אפילו בני ביתו הקטנים, שבמצב כזה הוא יכול לברך פעם נוספת מדין ערבות, בורא מיני בסמים, למרות שהוא יריח. לכן צריך להיזהר לא להריח לפני הבדלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.